בארצות הברית של אמריקה, United States of America, ילד הגיע לבית משפט, ילד בן 15, אזוק, עם אזיקים, סביבו שש שוטרים, גורילות, מובילים אותו לשופט, גוי. השופט אין לו מושג מי עומד מולו, הוא מחזיק את התלונה מהמשטרה עד להבאת הילד לבית משפט. הוא מסתכל על זה וככה עם עיניים כועסות, דומות, משהו לא מובן. מסתכל, אומר, כותב לו תלונה שהוגשה על ילד בן 15 שנתפס גונב מחנות במקולת, וכתוב לו מה נגנב, השאלה של החוקר. הוא קורא, נגנב לחם וגבינה, ומה עוד הנזק? בבורחו מהמקום הוא שבר מדף בסופרמרקט. השופט הסתכל על הילד ואומר לו, שלום. שלום ילד, אומר לו, שלום. הוא אומר לו, אני רואה את מה שאתה מאושם ומה שהאשימו אותך והתלוננו עליך. אתה גנבת באמת משהו? מה, באמת גנבת לחם וגבינה ושברת מדף? אז הילד בן 15 עם מדים של עשיר כתומים ואזיקים, מוריד את הראש למטה, אומר לו, כן, כן, גנבתי. אומר לשופט, למה גנבת? אומר לו, כי הייתי חייב. אומר לו, מה, לא יכולת לקנות את זה במקום לגנוב, יורם? אמר לו, לא היה לי כסף. אמר לו, אז למה לא ביקשת מההורים שלך שיתנו לך כסף ללחם וגבינה? אמר לו, כבוד השופט, אני אין לי אבא. ויש לי, יש לי אמא שהיא חולה במיטה, חולה במחלת הסרטן. והיא גם לא יכולה לצאת לעבוד. אמר לו, וגם יותר מזה אני רוצה להגיד לך שגנפתי את הלחם והגבינה לאמא שלי. כי היא לא אכלה כבר 3 ימים. הסתכל השופט על הילד עם עיניים דומות, אמר לו, אז למה אתה לא עושה כלום? למה אתה לא יוצא לעבוד? מה, אין לך עבודה? אמר לו, כבוד השופט, אני עבדתי בשטיפת מכוניות. הייתי שוטף את המכוניות בלילה, בבוקר, בצהריים. הייתי עושה הכל, ובזמן שאמא שלי ישנה הייתי עובד, כי בזמן ש... היא ערה, אני צריך להרים אותה, להכיל אותה, לסדר אותה. אומר לו, נו, אז למה אתה לא עובד? הוא אומר, לאמא שלי יום אחד היה את הבדיקה הזו של הכימו הזה, ולא היה מי שיטפל בה, אני בן יחיד, אז לקחתי אותה לכימו. ביקשתי יום חופש בעבודה. הוא אומר, והם פיתרו אותי. אומר לו, מתי זה היה? אומר לו, לפני 3 ימים, 4 ימים. אומר לו, ועכשיו, אחרי 3-4 ימים, לא היה אוכל בבית. ועם הצעקה שהיא רבע, אז הלכתי, גנבתי. השופט התחיל לבכות. ופסק פסק דין באותו רגע. הוא פוסק פסק דין וקורא לכל העולם שישב שם, כל העולם שהיה. המוכר בחנות שהתלונן, העדים שראו, השוטרים, החוקרים, 30-40 אנשים בעולם. בדמעות אומר השופט, ילד, דין זה דין, ודיין זה דיין. לגנוב זה פשע. לגנוב מאחרים זה רשע. ובמיוחד לגנוב לחם, זה פשע מבייש מאוד. והפשע והרשע הזה הוא לא שלך, הוא של כולנו פה באולם הזה. ואני גוזר לכל האחראים לפשע פה והשותפים לפשע פה, שמהיום, כל יום,
כולל אני, נדאג לילד הזה ולדומיו. אבל לפחות להתחלה אני פוסק גזר דין שכל אחד מאיתנו יוציא $10 ויביא אותם לילד ויתנצל ויבקש סליחה. השופט הגיע ככה עם של השניצל. אמר להם, רגע לפני שאני מסיים את הגזר דין, אני רוצה לפנות אליך, מוכר. אני רוצה להגיד לך שהקנס שלך הוא לא $10. הקנס שלך הוא $1,000. ואתה תשלם אותם תוך שעה, אם לא החנות שלך תיסגר לאלתר. ואתה יודע למה? כי זה הפשע והרשע והרוע הכי גדול בעולם, למסור ילד שגנב אוכל שלא היה לאמא שלו מה לאכול. הוא יצא מהמשפט עם דמעות בעיניים, פרץ בדמעות וביקש חופש מהבית משפט לחודשיים. אתם יודעים? זה שופט, גוי, שריחם על ילד עני. אתם עוד מעט תישארו פה לצעוק לקדוש ברוך הוא על סליחה ורחמים. כולם פה צועקים סליחה להשם. כולם פה אנחנו שרים, חטאנו לפניך, רחם עלינו. אדון הסליחות. אבל החודש הזה הוא לא רק סליחות, הוא גם רחמים. אנחנו ריחמנו אחד על השני, בני. אנחנו הפסקנו לדבר רע אחד על השני. זה לא איזה בן אדם שעושה רע לעם שלנו. התורה שלנו אומרת, כל העולם עומד על החסד והצדקה. אומר הגאון מווילנה, יש שתי דלתות בעולם. שתי דלתות. הוא אומר, שתי דלתות, תזכרו את זה. בכל העולמות, אומר הגאון מווילנה, יש שתי דלתות. אומר, אחד בשמיים אצל הקדוש ברוך הוא ואחד בלב של האדם. אומר, ושהלב של האדם נפתח פה. נפתח גם השער אצל הקדוש ברוך הוא שם. אתה חושב אתה תתחזר לאנשים, תבוא ביום הכיפורים, תצעק אל נוער העלילה, בשעת הנעילה, תבוא לפה לסליחות, תבקש ממנו סליחה, ולא תרחם על אף אחד ואני אסלח לך ואני אמחה לך ואני אשמע אותך, שכח מזה. זה לא חודש סליחות, זה חודש הרחמים והסליחות. קודם כל תרחם, אחר כך תבוא כסליחה. קודם כל תבין את הטעות שלך, קודם כל תבין שאתה החסרת מאחרים. אומר הגאון מווילנה, אתם רוצים שהשם ישמע אתכם את הסליחה, את התפילה, את הבקשה, את הישועה, אתם רוצים לשמוע אתכם? פתחו את הלב. הלב פותח שערי שמיים.